בוקר טוב, בוקר טוב. אני יורדת לחוף לראות מה קורה פה הבוקר. השעה 7 בבוקר. אנחנו נוסעים עוד מעט. לא יצא לי כל כך לצלם כאן שקיעות וזריחות, מכיוון שלא התעוררתי כל כך מוקדם בבוקר. התעוררתי, אבל לא יצאתי. התעצלתי, אני נחה הרבה. רציתי שתראו קצת מה קורה פה. אלה, זה החוף, סרפסייד ביץ', וכך זה נראה. פשוט קסם של צבעים. השמיים בצבעים שאני רק יכולה להראות לכם, כי אני לא יכולה לתאר מה קורה פה. זה כל היופי הזה. חברים, שיהיה אחלה בוקר. שיהיה אחלה בוקר. ויום אחלה יום. תהיו טובים. ביי.